איזה כיף פה בחוץ בסערה, פשוט סערה, נו באמת, סופת קרמל. אז היום אנחנו רוצים לדבר על איך להפסיק לרצות אנשים, להיות בן אדם שמרצה. כולנו יודעים שאנחנו אומרים לנו, אנחנו אצל מישהו רוצים ללכת הביתה, אנחנו לא אומרים אני הולך. מה אנחנו אומרים? אני צריך ללכת. יש לי חברה, מישהו מתחיל איתה, בטלפון היא בכלל לא רוצה אותו. היא אומרת לו, אני לא בארץ, אני בפריז. במקום להגיד, אני לא רוצה. אז אם אתה שואל את האנשים, בלבל הכי פשוט, למה אתה מרצה אנשים אחרים? מה שהם אומרים זה, אני לא רוצה לפגוע בהם. זה השכבה הכי עליונה. ברור שזה לא נכון. זה לא שאתה לא רוצה לפגוע בהם, אתה לא רוצה להרגיש, זה לא שאתה טוב לב. בוא, אתה לא רוצה להרגיש את ההרגשה לא נעימה שהוא לא מרוצה. אתה לא יכול להכיל שאחר לא מרוצה. שיש לך רגשות אשמה, אתה לא יכול להכיל את הרגשות אשמה. אז קודם כל ההכרה הראשונה צריכה להיות, זה לא שאני טוב לב, אני לא יכול להכיל את הרגשות אשמה האלה. אני לא יכול להיות נאמן לעצמי כי אני מפחד שאנשים לא יאהבו אותי או לא ירצו אותי. כן, זה משהו עמוק מהילדות, אבל אנחנו לא ניגש לילדות עכשיו. אז הדבר הראשון שאנחנו צריכים להגיד זה הכרה, אני לא טוב לב, אני לא מסוגל להכיל רגשות לא נעימים, ולכן אני לא מסוגל להגיד לא בצורה ברורה, אני מרצה את האנשים. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו רוצים להבין שאנחנו לא צריכים להילחם. המלחמה הזאת הפנימית, אז עכשיו אני אגיד לא, לא אני לא אגיד לא, כן אני אגיד לא. לא, אנחנו לא רוצים להילחם. מה שאנחנו היינו רוצים לעשות, זה קודם כל לשים לב, observation. בוא נראה, מתי אני מרצה? איך זה קורה? מה קורה לי בפנים? איך הרגשות? בואו ניקח יותר לצד של הצופה באירוע הזה. מה קורה כשאני מרצה? אני מת להגיד, אני הולך ואני אומר, אני צריך ללכת. או איזה שקר כלשהו, נכון? כמו אני בפריז, יש לי מלא עבודה, יש לי חבר, לא, אני לא רוצה. אנחנו קודם כל צריכים לשים לב, הנה זה קורה. לקבל את זה, לא לכעוס על עצמנו. לבדוק, להכיר את הנקודה הזאת שבה זה קורה. אז ברמה הראשונית, ככל שאני אשים לב יותר ולא אשקר לעצמי, לאט לאט יהיו רגעים יותר פחות קריטיים שביום אני כן אתחיל להיות נאמן לעצמי. אבל ברמה יותר עמוקה של זה, הבעיה היסודית היא לא זה, יש בעיה הרבה יותר עמוקה פה. והבעיה שלי היא ההזדהות עם הסיפור, עם הקונפליקט הזה. אני לא נאמן לעצמי, והייתי רוצה להיות נאמן לעצמי, אני מרצה אנשים, אני. אני, המילה אני מופיעה פה מלא פעמים. ואנחנו רוצים ללמוד ברמה יותר עמוקה, לקחת צעד אחורה מהאני הזה, מהפרסונליטי. כן, תן לו לשחק. המחשבות באות והולכות, אנחנו שולטים בהם. הרגשות באים והולכים. האם אני יכול לקחת צעד טיפה אחורה, ולהסתכל על כל המשחק הזה של הפרסונליטי, של האישיות שלי, ולא פחות להיות מזוהה, להיות מחובר למקום אחר, למקום שאף פעם לא הגיע ואף פעם לא הולך, למקום הבלתי משתנה, משהו בצופה הזה, במודעות הפתוחה הזאת. אז מי שהוא לא בתהליך ולא עשה מדיטציה, מאוד קשה לא להתחבר לזה. אני זה האישיות שלי. אבל הפתרון העמוק באמת, העמוק באמת זה לא עיסוק באישיות. העמוק זה לקחת אחורה וללמוד להיות מחובר לחלק הזה שצופה בכל המשחק הזה. ולא לוקח אותו בכזאת רצינות. כן, יש לי פרסונליטי, ברור, יש לי סמלה שאני לובש, אבל היא לא אני. גם האישיות שלי, סמלה שהיא לא אני, אני יכול לקחת אותה קצת יותר בצחוק, ואז הכל הוא לא כל כך משנה, מרצה, לא מרצה. אז אמרנו, דבר ראשון, הכרה, אני לא טוב לב. דבר שני, צפייה, בלי כעס, בלי ניסיון בכוח, אלא לבדוק באמת מתי זה קורה. ואז לאט לאט, גם יבואו רגעים שבהם אני פונש פועל שונה. ודבר שלישי, והכי חשוב, קחת אחורה למקום של הצופה ולצחוק על כל המהלך הזה. פחות לקחת אישית כל העניינים, להתחבר למקום יותר רחוק, שהוא לא הפרסונל, תן לפרסונליטי לשחק. כשאנחנו בוחנים טוב, יושבים בשקט, מסתכלים פנימה, אנחנו רואים שאני לא באמת בכזאת שליטה, אין באמת כזאת אישיות בפנים שמנהלת את העניינים. לא. אז לקחת אחורה ולצפות, ואני ממליץ לכם לשבת בשקט ולגלות את המקום הזה. אז אם אתם נהנתם מהווידאו, אתם מוזמנים
להיכנס ללינק פה לאתר שלי ולראות רעיונות, טיפים, לפתור בעיות אחרות שיש לכם ושאתם מתמודדים איתם. וחוץ מזה, זה כיף, זה לשבת בגשם. יש לנו איזו תחושה שמזווי סוער אסור לצאת מהבית. אני יושב, אני מהממים, טיפות גשם, אפילו לא כל כך קר. מאוד נחמד. אז שיהיה לכם המשך יום מקסים.